Junior. רוצים לשחק? או, סליחה, קריסטופר, אנחנו לא יכולים. אנחנו צריכים ל... להשקות את העגבניות. או, אוקיי. אני גם אעזור. לא! לא בחממה! אבל העגבניות לא נמצאות בחממה? כן, אבל הן פשוט נרדמו, ו... פיו. ואי אפשר. עגבניות יכולות להירדם? כן. הן לפעמים נהיות מאוד... עייפות. אוקיי. אז כדאי שנחכה שהן יתעוררו. אבל זה בטח ייקח די הרבה זמן. כן, הרבה מאוד זמן. אולי עדיף שתחזור אחר כך. אוקיי, אני אלך לומר שלום לאנה עכשיו. פיו! זה היה קרוב. כדאי שנמהר ונקטוף את הטוטים. ניק ג'וניור.